עכשיו באמצע הפרדסים של יפו. כאילו קשה לשחזר בדמיון עצים, פרדסים. אם תקראו את חיים גורי מדבר על יפו, כל הדיבור על הריח, על הריח של התפוזים באביב, עם הלחות הזאת באמצע אוגוסט, זה לא כל כך, אני אפשר לדמיין ריח של תפוזים באוויר, אבל כאילו ננסה לחזור שלושה חודשים אחורה, 60 שנה אחורה, ואנחנו כזה באמצע הבאר, פה זורמות תעלות השקיה, אתם יכולים לראות, יש פה שחזור די טוב של באר מקורית, ואנחנו נמצאים בבארות של יפו. אז זה הדימוי העולמי של ג'אפה. אם תעשו חיפוש בגוגל, או חיפוש, כל חיפוש תחת הטאגינג של ג'אפה, דבר ראשון שיעלה בחיפוש זה ג'אפה קייקס. ג'אפה קייקס זה עוגות תפוזים. עוגות שוקולד תפוזים, בדיוק. אז אם תעשו כל גוגל, במיוחד בטוויטר, כן? במיוחד בטוויטר, חיפוש על הטאג של ג'אפה, לא מעלה שום מידע היסטורי ראשון על העיר. זה ישר לוקח אתכם לג'אפה קייקס. לא, זה פשוט השם שנשתמר בתרבות האנגלית לעוגות תפוזים. ואז כאילו בכל השימוש בשפה האנגלית, כשאומרים ג'אפה, בעיקר הקונוטציה הראשונה זה ג'אפה קייקס. וכאילו זה העוגות תפוזים ש... וכבר אף אחד לא מקשר את העוגות תפוזים למקום הפיזי שפה זה התחיל. אבל ממה זה התחיל? מה זה עוגות תפוזים כאילו? ממתי התפוזים של ג'אפה. אוקיי. אז כאילו בוא עכשיו נלך יותר למגדל השעון ונתחיל לדבר על איך התפתח הסיפור הזה של הג'אפה קייקס, איך זה שווק עולמית, מי עשה את הג'אפה קייקס, ו... איך זה כאילו חלק מההיסטוריה של ההתפתחות של המקום. דבר אחד לפני שאנחנו זזים מפה, כאילו אני כל כך גם לא רוצה להפריע לשכנים, אבל שימו לב לבניית הקשתות, שם, למעבר ששומר ליהודה מרגוזה, להבדל הארכיטקטוני המדהים בין השימור הארכיאולוגי לבין מה שנבנה פה חדש. עזוב אותך כמה עולה פה דירה, נגיע בסוף של הסיור נגיע לכמה עולה פה דירה. ואנחנו נעבור בכל מיני מקומות ששימרו בהם עץ תפוז אחד כמונומנט, כזה עץ חי של תפוזים, אבל שהוא בעצם מונומנט. פסל זיכרון, איך אומרים מונומנט? מונומנט. אנדרטה. אנדרטה. רגע, זיתים או תפוזים? תפוזים. כן. כן, כן, כן. הקשתות והאבנים זה חלק מהקומפלקס המקורי. כל השאר זה בנייה חדשה. דברים ששימו לב אליהם, זה החובה שיהיה לך בבית שלושה חלונות, ושני עיגולים. למה? כי זה הג'אפה ארכיטקצ'ר סטייל, שהשתמר מאות שנות ה-20, עוד נגיע לזה בהמשך. שזה אגב השפעה איטלקית, כאילו המגמה האיטלקית של עיצוב בתים בשנות ה-20 וה-30 פה, ועכשיו כאילו כדי לשחזר בית חדש, אתה צריך לשחק עם שני עיגולים ושלושה חלונות. אז כאילו זה כבר מאוד מאוד רחוק מהג'אפה סטייל מבחינה ארכיטקטונית, אבל עדיין אתם יכולים לראות כאילו שהם קיבלו את האישור בנייה, כי הם שיחקו עם השני עיגולים ושלושה חלונות. אז בואו נחזור לכיכר השעון. זה למעשה בנוי על הבורדל והקברט הכי מפורסם מזמן המצאת הברית. כל הסרטים שאתם זוכרים, כל הסרטים העבריים שאתם זוכרים
שהיה בהם סצנות של קברי מועדון בסגנון בריטי גדול, צולמו למעשה בבניין שהוא היסוד של רוב העיר. ולמעשה כאילו זה היה בורדל, כאילו קברי סלאש בורדל הכי מפורסם בתקופת המנדט. הבניין הזה, הבסיס של זה, כן, של רוב העיר, שאפשר לראות את זה רק מצד יפת, זה הבורדל הכי מפורסם. אפשר לראות את זה רק מצד יפת ולהיכנס ולדבר במקום. זה היה בניין המפקדה הבריטית בזמן המנדט. זה, והוא עבר אחר כך לבניין המפקדה של צה"ל. וכאילו, ויש סיכוי טוב, כאילו, אני יכול להגיד, כאילו, אני בסיור אחד שמעתי מרצה לגיאוגרפיה אומר שגם הבניין הזה, לפני שהוא הפך למפקדה הבריטית של האזור, גם זה היה בורדל. היום מלא בורדלים. היה פה, השטח הגדול. ברור. זה מעברי רענק כזה שהסתובב איתנו כל הזמן. אבל בואו נדמיין את באמצע המאה ה-19, אנחנו עדיין מדברים על כאילו איפה שעמדנו שם והיה באר. אז עד אמצע המאה ה-19 זה החומות של יפו. אתם יכולים להיכנס לג'אפה פרויקט בפייסבוק ולחפש את התמונה שנמצאת בארכיון הצרפתי של העיר עם החומות. אז למעשה, עכשיו כשנעבור באבולעפיה, שימו לב, בהמשך, כל פעם שתעברו ביפת, שימו לב להבדל באבנים בין הצד השמאלי לבין הצד הימני. כי פה, ובכניסה לג'אפה בר בעיקר, במתחם של ניר צוק, אפשר עדיין לראות את האבנים של החומות. ויפת היה הרחוב הראשון שהיה אפשר לבנות אותו ממש רחב. למה? כי הוא היה התעלה שמונעת כניסת סוסים לחומות. כאילו התעלה שמגינה על החומות מפני התקפות ממזרח. וכל האבנים בצד הזה של יפת הם ממש יותר גדולים מהאבנים בצד ההוא של יפת. וזה אחד הכניסות לרחוב החלפנים. איך הוא התעלה? כשנכנסים לנמל, זה אחד הכניסות העתיקות לנמל מאמצע המאה ה-19, שפה נכנסים, מחליפים כסף, או להפך, מפה יוצאים מהנמל ומחליפים כסף ונכנסים ליבשה. אז כאילו בהמשך כשתעברו פה, נסו לשים לב להבדל באבנים בין שני הצדדים. וכאילו אנחנו עד אמצע המאה ה-19, אנחנו מדברים על כל האזור פה פרדסים. לא היה שום פנייה מחוץ לחומות עד אמצע המאה ה-19. עכשיו בואו נלך למגדל השעון ונדבר על היציאה מהחומות. במגדל השעון. היה פה תעלה ממש. אבולעפיה. אני אנסה לדבר בקול גבוה עם כל המכוניות שעוברות פה, אבל זה המקום. אנחנו עכשיו נמצאים
במרכז העיר המודרנית של יפו. למרות שביפו המודר, כאילו ביפו של ימינו, אנחנו נמצאים בכניסה ליפו. אבל עוד מעט אנחנו נלך לים ונדבר על מה זה יפו, או מה היה יפו עד 48, ונראה כאילו למה זה באמת מרכז העיר של יפו. זה למעשה היה מרכז העיר הראשון שנבנה מחוץ לחומות. עכשיו בואו נחזור לאמצע המאה ה-19 ולחשוב על יפו בתוך החומות. עד אמצע המאה ה-19 זה היה הגבול החומות של יפו. פה זה היה שער ירושלים, שהוא למעשה אגב שם, כאילו ליד אבו אל-עפי, זה שער ירושלים, כי כל התפקיד של יפו היה הנמל הכי קרוב לירושלים. והדרך לירושלים דרך יפו הייתה דרך מאוד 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 צלבנית. כי הדרך היותר מסחרית ליפו, הדרכים היותר מסחריות לירושלים היו דווקא להיכנס דרך עזה, ואז יש דרך נורמלית עם כבישים סלולים לאותה תקופה, ואפשר יותר לקיים מסחר או עם עזה או עם עכו. יפו, הדרך שלה לירושלים הייתה מאוד הררית, והכביש מספר אחד שאנחנו מכירים, שהוא עלייה מתל אביב יפו לירושלים, נסלל רק בתחילת המאה ה-20 על ידי העות'מאנים. אז למעשה יפו כאילו הבדם את השער המאוד מאוד מאוד דתי לכניסה לירושלים. כאילו העלייה מפה לירושלים, למרות שהשער הזה נקרא שער ירושלים, ואם אתם יכולים לדמיין את הכניסה לירושלים מהצד השני, נקרא את שער יפו. ואז כאילו יש לכם את שני השערים, שער ירושלים ושער יפו, פונים אחד לשני. כי הדרך פה הייתה דרך הערים. כאילו, הליכה, עלייה לרגל, לא מסע קל. הדרכים הסלולות היו דרך עזה ואת לחם, ודרך עכו, שכם, והכביש של שכם, דמשק. כאילו, דרך השבר הסורי-אפריקאי, ודרך כל העמק, והדרכים לירושלים היו סלולות, או במסלול צפוני לדמשק, ומשם כאילו ירידה לנמלי החוף של לבנון, או לעכו, או מעזה והכניסה המצרית. יפו הייתה תמיד סיפור של בנייה ושבר, בנייה ושבר, בנייה ושבר, כי בעיקר, למעשה עד אמצע המאה ה-19 אנחנו מדברים על אוכלוסייה של מקסימום בין 5,000 תושבים ל-10,000 תושבים. בתוך החומות. פה, עד פה. מה הגבול הדרומי של החומות? מה הגבול הדרומי? הגבול הדרומי? גבול הדרומי של העיר העתיקה. כאילו עד ש... זה ממש קטן. נמל, לא? והכל היה בנייה צפופה בתוך החומות. ממש העיר העתיקה קלאסית, איטלקית, ספרדית, פלסטינית, לבנונית, אבל העיר העתיקה קלאסית בתוך החומות. והיציאה מתוך לחומות קרתה רק עם פתיחת תעלת סואס. כי עם פתיחת תעלת סואס, יפו נהפכה לנמל הראשון שנוח להגיע אליו מהצד הדרומי. לפני זה, כל מי שקורא היסטוריה אסלאמית או היסטוריה צלבנית, כל הסיפורים הם על עכו. המלחמות על יפו היו מלחמות קטנות. הנמל המרכזי של הארץ היה הנמל של עכו. כי זה היה קרוב יותר לגנואה, לוונציה, זה היה קרוב יותר למרכזי הסחר מהצד הצפוני של הים התיכון. ויפו שיחקה תפקיד משני בהיסטוריה של האזור.
עם פתיחת תעלת סואס באמצע המאה ה-19, יפו נהפכת לנמל הכי קרוב ומודרני לתקופתו, שאתה יכול להגיע אליו מהצד הדרומי של הארץ. ומפתיחת תעלת סואס, יפו מתחילה לקבל חשיבות של מרכז אורבני. לפני זה, יש לה היסטוריה של העיר נמל, של כניסה לירושלים, אבל היסטוריה די איזוטרית, אם משווים אותה להיסטוריה של עכו. עכשיו בוא נלך לנמל, לאיפה שהמקור של העיר הזאת מתחיל, אבל לפני זה אני אגיד שמה שיש פה מבחינת יציאה מחוץ לחומות, זה לא רק המגדל של השעון, וזה לא רק לעשות את הכיכר של מרכז העיר. וכשנגיע לים אני אסביר למה זה בעצם המרכז של העיר מבחינת איך שהעיר תוכננה בתחילת המאה. פה אנחנו עומדים מול הסריה, שהוא למעשה המרכז השלטוני העות'מאני שמחוץ לחומות. עכשיו אנחנו נשארנו רק עם ארבעה עמודים שהם מונומנט לסריה הישן. הם לא אמיתיים, הם מונומנט, כאילו הם שחזור ארטיפישלי, כמו הרבה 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 דברים שמתיימרים להיות ארכיאולוגים בעיר, הם מאוד מאוד ארטיפישליים. כי העיר למעשה עברה את ההרס הכי גדול במלחמה ב-48, ולא נשאר הרבה מהבניינים המקוריים. אז למעשה, כאילו, עם ההרס הכי גדול ב-48, זה שחזור של לפני כמה שנים, וזה מבנה הסריה המודרני של הישראלים, של היציאה מחוץ לחומות. מסביב לבניין הזה יש את אחד הסיפורי זוועה שהכי השפיעו על יחסי אוכלוסייה פה, שזה פיצוץ המבנה בידי האצ"ל. האצ"ל, בטח. האצ"ל הם מכוניות תופת. לא, זה נורא. שאגב, רוב הסיכויים, ואני לא אכנס לתביעת דיבה, כאילו, אני, כן? רוב הסיכויים, הנהג של המכונית תופת היה בן למשפחה שגרה היום בטייבה, מאיפה שאני בא, כי אף אחד לא היה יכול לשים את כל המכוניות התופת של האצ"ל בתוך שוק ערבי מבלי שיזהו אותו. אם לא היה משפחת משת"פים שהייתה נוהגת את המכוניות תופת לתוך השוק, וגם הפיצוץ של הסריה וגם כל הפעולות טרור בתוך השוק, איפה שהיינו, רוב הסיכויים שהערבים הכניסו את המכוניות תופת של האצ"ל לתוך האזורים הערביים. אבל בפיצוץ של המכונית תופת הזאת זה זכור לשמצה, כי מעל הסריה היה גם בית היתומים הכי גדול ביפו. ובפיצוץ פה נהרגו 29 ילדים שהיו בבית היתומים למעלה. עכשיו בוא נעזוב את האצ"ל בתחילת שנות ה-40 ובוא נחזור לים ונדבר על התפתחות העיר עוד פעם. זה היה בית הכלא העות'מאני כל הזמן, זה המשיך להיות מרכז משטרה ישראלי עד לפני 3-4 שנים מקסימום, ופה שוכן אייכמן לפני המשפט שלו בירושלים. עכשיו בונים בו בית מלון, ומעניין אם זה יהפך לצ'לסי הוטל, וחדרים יסמנו בו לפי אנשים מפורסמים שנשארו פה לפי התקופה, ומי יקבל את החדר של אייכמן. זה יהיה החדר הכי יקר, מה זאת אומרת? איפה הולכים לבנות מלון? זה טוב, אז אם תשימו לב,
כאילו, למעשה, זה טוב שאנחנו עושים את הסיור בלילה, למרות שזה נראה לי הסיור הכי הזוי שעשית, אני מעולם לא עשיתי סיורים בשעה הזאת, אבל... כי עכשיו אפשר לראות את האורות של המסגדים. קצת, אבל עדיין אין את הבריזה, צריך לחכות עוד שעה או שעתיים. אבל אפשר לראות עכשיו את האורות של המסגדים. אתם, כאילו, אפשר לראות שרואים את המסגד הזה טוב, ורואים אור שמאוד מזכיר את זה שמה, שמה רחוק בצפון, שזה המסגד של חסן בק. האור הירוק? כן. אז זה מהמם. ו... אגב, מתי התחילו עם זה, אתה יודע? עם האורות של המסגדים? זה השפעה של התנועה האסלאמית מלפני מקסימום 12-13 שנה. לא, כן. זה לא היה מואר? לא, לא היה מואר. גם בטייבה, גם בטול כרם. זה היה, אגב, כשזה התחיל, זה היה מאוד מאוד הזוי שגם בטייבה וטול כרם פתאום יש אותם אורות מסגדים. כאילו, ופתאום אפשר לראות שזו הייתה החלטה אזורית שכל אורות המסגדים נהיים ירוקים. יש סיכוי שזה עכשיו גלובלי, אבל זה כאילו, זה לא היסטורי. איך? כן, כן. כן. כן, כן. אז כאילו זה ממש, האורות הירוקים על המסגדים זה ממש היסטוריה מאוחרת. זה השפעה מאוד סעודית אגב, כאילו אפשר לקשר את זה מאוד... אבל זה השפעה מאוד סעודית, למרות שזה צבע אסלאמי, אני, אבל... לא משנה, זה חלק אחר שלא נספיק בשעה הקרובה. אבל... כדי להבין למה אנחנו עכשיו נמצאים במרכז העיר, אפשר, עכשיו אנחנו נמצאים בכפר הדייגים רשד. כפר הדייגים רשד. רשד זה כפר דייגים של אוכלוסייה בעיקר של מצרים שנשארו פה מהמלחמות של אברהים באשה ב-1830 עם האימפריה העותמאנית. אברהים באשה הגיע עד איסטנבול. אברהים באשה זה הבן של מוחמד עלי באשה, שהיה השליט של מצרים, שהוא בכלל אלבני, כן? שהוא בכלל מאלבניה, שהומלך על מצרים בידי העותמאנים, והוא הראשון לפתח זהות ערבית לאומית לאזור. למרות שהוא אלבני, למרות שהוא הומלך בידי העותמאנים, הוא הגיע לקהיר, אחרי כמה שנים הוא החליט כאילו שראוי שהתרבות של המקום תקבל יותר ממשל עצמאי. הוא תמך בכל המרידות שהיו באזור, ואברהים באשה הבן שלו הגיע עד מצור על איסטנבול בניסיון לדחוק את הטורקים החוצה מהאזור הערבי. כמובן שזה משחק מלאכוני, אימפריאלי, בין כל מרכזי האימפריה של האזור, אבל זה, ה-1830 הזה, זה גם מסמל את הכניסה של האימפריות המערביות למשחק. כי לפני זה, האימפריות המערביות לא היה להן המון השפעה באזור. כשאברהים באשה מגיע למצור על איסטנבול ב-1830, אנחנו כאילו מדברים על אימפריה עותמאנית שנכנסת ללחץ, האזורים השונים מתחילים לדרוש עצמאות, זה גם תחילת אביב העמים האירופאי, הדרישה לשלטון עצמי, וזה גם מתחיל להשפיע פה על האזור. עמים מתחילים לבקש ניתוק מהאימפריות, מתחילות כל ההתקוממיות של זאהר עומר ואלג'זאר וזה בצפון הארץ, בגליל. פה זה עדיין אזור מדברי. כל הדבר הזה, האנגלים מתלחים בישועת האימפריה האוסטרנית, וזה הפכים את המצרים בכל האזור, והחיילים המצרים מתחילים לבחור או להישאר כרזידנט של המקום או לחזור למצרים. חלק גדול מהחיילים המצרים מחליטים להישאר באזור.
בהתפתחות האורבנית של האזור, עם היציאה מהחומות, המצרים שישבו בעיקר באזור אבו כביר ויותר מזרח הדרומה, בונים פה כפר דייגים. ואנחנו עכשיו בכפר הדייגים הרשד, צפונית נמצאת אחת השכונות הכי חשובות בזיכרון הפלסטיני לאזור, שזה מנשיי, וחסן בק זה המסגד של מנשיי. האדמות שהיו שימושיות לאוכלוסייה הפלסטינית שהייתה באזור מגיעות עד ההילטון על קו החוף. ההילטון וגן העצמאות בנויים על בית הקברות המוסלמי, שיש הרבה וידאוים שמוקלטים גם בג'אפה פרוג'קט וגם בהקלטות של רפעת טורק, מי שהיה חבר מועצת העיר מטעם יפו של אמא שלו. יש הרבה הקלטות שמספרות על איך למעשה שכנעו תושבים למסור את בית הקברות המוסלמי לבנייה של מלונות. ולמעשה, כאילו, אחד הסיפורים של זה, זה שבאו לאנשים בתוך הגטו של עג'מה ואמרו להם שבשנה הזאת יש יתר תפוקה של אגסים, ושלכל משפחה מגיע איזה 5 או 10 בוקסות של אגסים, ושהם צריכים רק לחתום על שהם קיבלו את המשלח שלהם של האגסים של התקופה. הרבה אנשים לא יודעים קרוא וכתוב בעברית, הרבה אנשים חותמים על המסמכים שהם מקבלים את האגסים שלהם לעונה, ולמעשה הקהילה פה מוותרת על הזכויות שלה בבית הקברות המוסלמי, וזה נהפך לכל אזור המלונות של תל אביב. והסיפור הזה קורה בסוף ימי הממשל הצבאי, סוף שנות ה-50, תחילת שנות ה-60, למרות שבהמשך אני אסביר שיפו היה אחד האזורים הראשונים שהממשל הצבאי הוסר בהם בארץ. לא לחתום על חוזה שלא קראתם. לא לחתום על חוזים שלא קראתם, כן. מי עמד בראש הרעיון הזה להחתים אותם, אתה יודע? אני כאילו לא אזכיר שמות עוד פעם כדי לא להסתבך בתביעות דיבה, אבל חלק מהאנשים שהיו מופקדים על הוואקף המוסלמי ביפו היו משת"פים לסיפור הזה. אבל כדי להבין לאיפה העיר התפתחה בזמן הגולדן אייג' של יפו, אז יפו הגיע עד ההילטון. מגדל שלום, כאילו, אחד הדברים, אני לא יודע, כאילו גם, אני חושב שכדאי שמישהו ימדוד לי זמן, רק כדי שאני לא אאבד את עצמי תוך כדי דיבור. 44 דקות. עוד 44 דקות? לא, עשית 44. עשיתי כבר 44 דקות. וואו. עוד חצי שעה. עוד 119. אשכרה, אני רק במאה ה-19. זה מעניין, תמשיך. אז בוא נגיד ש... רגע, יפו הייתה שם? יפו הגיע עד ההילטון. אפשר לראות את הקווים העירוניים האחרונים בין תל אביב ליפו לפי המגדלים. אפשר לראות שבשינוי תוכנית העיר היה קושי לבנות מגדלים באזור הזה של העיר, כי אתה נכנס לנכסי נפקדים, שינויי בעלות, אנשים שיש להם בעלות מלפני קום תל אביב, וכל הסיפור מסתבך. אז אפשר להסתכל על הקווי מגדלים בעיר ולראות שלא כל המגדלים מגיעים לחוף. אז איפה שהמגדלים לא מגיעים לחוף, אתם רואים איפה שמחסן בק, יש פריצה כזאת בין המגדלים לשוק הכרמל ולכרם התימנים. כי שם זה היה עדיין ג'אפה מוניסיפליטי. עד המנזר, מכירים את הפאפ? אז עד המנזר זה ג'אפה מוניסיפליטי. אנחנו חוזרים אחורה עם קו המגדלים למגדל שלום מאיר, ששם זה אחוזת בית והבתים הראשונות של תל אביב. אנחנו הולכים עוד פעם פנימה לדרך יפו לוינסקי, חוזרים למגדל נווה צדק, והולכים עוד פעם פנימה לכל האזור של התחנה המרכזית. זאת אומרת, זה איפה שדרך יפו תל אביב למעשה? למעשה, כן, בדיוק. כאילו, אז למעשה קו הגבול של יפו תל אביב עובר באלנבי, ולא בכיכר השעון. אז למעשה, מפה עד אלנבי, אנחנו עדיין מדברים על יפו היסטורית.
ואיך הקשר, איך זה מתקשר לך?